וברוכים הבאים לוויקיפדיה. וויקיפדיה אנציקלופדיה חופשית שכל אחד יכול לערוך, גם אתם. בשביל שנוכל לעבוד ביחד, אנשים שבאים מרקעים שונים, מאמונות פוליטיות שונות, לפעמים מדתות שונות, אנחנו צריכים כמה כללים בסיסיים שיאפשרו לנו לעבוד ביחד. הסרטון הזה יראה לכם את אותם כללים בסיסיים בשביל שתוכלו להשתלב בעשייה שלנו וליצור ביחד את הפרויקט הנפלא הזה.